בשיחת היום של יום ראשון מסכמים את הפגנות מוצ"ש. אך, היו ימים. היו ימים שהפגנות היו שיעור בדמוקרטיה. ובימינו מה? שיעור במה? מה למדתם אתם אתמול מההפגנה הזאת ברוטשילד והמיצג הזה שהפך לסמל? אנחנו למדנו את ההבדל בין קוצץ סיגרים לבין גיליוטינה, כזאת שמורידה את הראש. מי שעזר לנו בשיעור החשוב הזה על ההבדל בין גיליוטינה לבין קוצץ סיגרים הוא חבר הכנסת יואל חסון, יושב ראש סיעת המחנה הציוני. הנה אמש, קצת אחרי השעה 8 בערב, המורה יואל מסביר בנחרצות לכל הבורים והמתלהמים, לפני שניגרר לספין של נתניהו, ברור לכולם, זו לא גיליוטינה, אלא פשוט קוצץ סיגרים. נתניהו הראשון לזהות את זה, מבין בזה. לא פחות מ-12 שעות נדרשו לחסון כדי לעמוד על טעותו עד שצייץ. מתברר שמחזיק המיצג טוען שזו גיליוטינה. טעיתי. בלי להכיר אותו, נתתי לו קרדיט על יצירתיות. בסוף הוא סתם לא חכם במיוחד. שום גינוי, שום הסתה, רק סתם לא חכם במיוחד, ככה בקטנה. איזה אכזבה ניכרת בציוץ הזה של חסון. אז עכשיו, אחרי שגם חסון למד את ההבדל בין גיליוטינה לבין קוצץ סיגרים, הגיע זמנם של אנשי רוטשילד ופתח תקווה להיאחז בשולי גלימתו של אחד מהאדמו"רים שלהם, גרבוז, ולצעוק יחד קומץ. מה שראיתם אתמול זה רק קומץ. אתם זוכרים. אם כל אלה רק קומץ, אז איך זה שהקומץ שולט בנו? איך זה שבאין מרגיש ובאין מפריע הוא הקומץ נעשה לרוב? איך קרה שלהיות קומץ הרסני זה מדבק כל כך? בטח קומץ. המניפים שלטי BDS, תנועת החרם נגד ישראל, לפני שבועיים היו רק קומץ. גם אלה שהניפו את השלטים אתמול, אותם שלטים BDS, הם רק קומץ. המניפים שלטים של די לציונות, גם הם קומץ. ביבי השם עד שתוכח חפותו, ביבי לכלא, מנדלבליט, פרקליטו של השטן, כל אלה רק קומץ. העושים שימוש בילדים בהפגנות כדי לאחוז שלטים כשיהיה גדול כבר לא יהיה ביבי, וביבי למאסר, הם רק קומץ. המציגים את ראש הממשלה כסגנו של היטלר, הם הקמצוץ של הקמצוץ. התוקפים חרדים באמירות אנטישמיות וקוראים להם להוריד את השטיח מהראש ולקצץ את הזקן, גם הם רק קומץ. הזועקים במרכז תל אביב, פלסטין תשוחרר מהים עד הנהר, גם הם רק קומץ. אז עכשיו תגידו אתם, איך זה שלהיות קומץ הרסני זה מדבק כל כך? איך זה שהקומץ שולט בכם?